Echa. Echa yasheva badad ha'ir rabbati am, hayeta ke almana, rabbati bagoyim, sarati bamedinot, hayeta lamas, bachot ivke balayla vedimata alehya, אלא מנחם מכל אוהביה, כל רעיה בגדו בה, היו לה לאויבים. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. דרכי ציון אבלות מבלי בהם מועד, כל שעריה שוממין, כהניה נאנחים, בתולותיה נוגות והיא מרלם. היו צריה לראש אויביה שאלו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה, עוללי הלכו שבי לפני צר. ויצא מבת ציון כל הדרם, היו שריה כאיילים, לא מצאו מרעב, וילכו ולא כוח לפני רודף. זכרה ירושלים ימי עונייה, ומרודיה כל מחמודיה, אשר היו ממקדם בנפול עמה ויצר, ואין עוזר לה, ראו הצרים שחקו על משבטיה. חטא חטא ירושלים, על כן לנידייתה, כל מכבדיה הזילוה, כי ראו ערוותה, גם היא נאנחה ותשוב אחור, טומאתה בשוליה, לא זכרה אחריתה, ותרת פלאים, אין מנחם לה. ראה אדוני את עוני, כי הגדיל אויב, ידו פרס צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית, לא יבואו בקהל לך. כל עמה ננחים, מבקשים לחם, נתנו מחמדיהם, באוכל להשיב נפש. ראה אדוני ואבית, כי הייתי זוללם. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו רואים יש מחוב כמחובים. אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני ביום חרון אפום, ממרום שלח אש בעצמותי וירדנה, פרס רשת לרגלי, השיבני אחור, נתנני שוממה כל היום דבר, נשקד עול פשעי בידו, יסתרגו עלו על צווארי, הכשיל כוחי נתנני אדוני, בידי לא אוכל קום. סילה כל אבירי אדוני בקרבי, קרא עלי מועד לשבור בחורי, גם דרך אדוני לבטולת בת יהודה. על אלה אני בוכייה, עיני עיני יורדה המים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, היו בני שוממים כי גבר אויב. פרסה ציון בידיה, אין מנחם לה,
ציווה אדוני ליעקב סביבה וצריו, הייתה ירושלים לנידה ביניהם. צדיק הוא אדוני, כפי הוא מריתי, שמעו נא כל העמים, וראו מחובי, בתולותי ובחורי הלכו בשבי. קראתי למאהבי, הם מרימוני, כהני וזקני בעיר גבעו, כי ביקשו אוכל לעמו וישיבו את נפשם. ראה אדוני כי צר לי, מעי חומר מרו, נפח ליבי בקרבי כי מרום הריתי. מחוץ שקלה חרב, בבית כמוות, שמעו כי נאנח אני, אין מנחם לי. כל אויבי שמעו רעתי ששו, כי אתה עשית עבד היום קראת, ויהיו חמוני. תבוא כל רעתם לפניך, ועולה למו כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות אנחותי וליבי דבי.